תשמע, ובסופו של דבר, לחמן, עד עכשיו, ב-87 דקות, ניסיון אחד לשער של אבן קוטליה מהסקציה. זה הכל. אכן. כדור יוצא לחוץ. וגם ההתקפה הזו מסתיימת, למרות הניסיון של רועי בן שמעון. האם בני יהודה בדרך לטייקו ביתי, מאופס מול הסקציה? ואם זה כך, אז יוסי אבוקסיס יכול להתנחם במשהו שעבורנו הוא קטנטן, אבל עבורו בכל זאת גדול, שגם עם המערך ההתקפי הוא לא סופג ארבע משחקים. כלומר, לא צריך שלושה בלמים כדי לא לספוג. אם זה מסתיים 0-0, ואנחנו רואים על הפנים של אבוקסיס שהוא רוצה מאוד לנצח את המשחק. הוא הבין אבל שהוא כבר לא חוזר לשלושה בלמים, לדעתי. וארבעה משחקים ללא ספיגה. אם היום זה מסתיים על ה-0. פעמיים עונה, בני יהודה סיימה ב-0-0, פעם אחת אצל בני ריינה, בסוף ספטמבר, ואצל אדומים אשדוד. המחזור השמיני. דרוס מיירט את הכדור. סמייל ריאן עם כדור חד שמגיע לידיים של אמסלם. סמייל ריאן יודע לשחק בכנף שמאל עם רגל ימין, עוד בימיו בנוער של מכבי חיפה. ריאן תן את הכדור הזה, הנה צנה, פדידה. בית ספר להגנה של נס ציונה. לאורך כל הובלת הכדור של פדידה, כל קו ההגנה בורח ומתכווץ לאחור. אלה דברים שמתורגלים ונלמדים. נגד מתפרצת, לא יוצאים לכדור, אלא מקבצים לאחור. יפה. אמון תדלה מחזיר את זה לליאל צנה. קובי מור. ברוכה הבאה, דקה ה-90, כאן בבלומפילד. ולבלום. כדור חוץ של בני יהודה. הוא מקבל בוודאי משהו כמו 4 דקות של זמן למשחק הזה. האם יש לנו הפתעה בדרך? האם תהיה הכרעה בדרך? מורי.